ספר התניא, פרק ט"ו. למדנו בפרק י"ד שכל אדם יכול להיות בינוני. צריך לעבוד מבחינת מחשבה, דיבור ומעשה, שם הלבושים לנפש. אסור אפילו שעה אחת להיות רשע, ואסור לאדם לשיט, לשים עצות בנפשו, כאילו זה בסדר, שלפעמים הוא יהיה לו בסדר. צריך תמיד להיות בסדר. אפילו שאי אפשר להיות צדיק גמור כל זמן שאנחנו במסגרת של עבודה, צריך לשאוף לכך. לנשמה יש שבועה כפולה, להיות צדיק ולא להיות רשע. כי מה שלא אפשר להיות צדיק מבחינת אהבה, צריך לפחות לא לפגום בעבודה זו. הצדיק או בכל מדרגה שמתפשטת לגוף חייב לפלוט את אותו רע שמגיע לגוף מבחינת צאצא ואל תבוא. וזה נקרא אל תהיה רשע. והעבודה היא על ידי מצווה של שמחת הרגל. מדרגת נשמה של שמחת הרגל מאפשרת לאדם להתגבר על הרע, שעל ידי זה האדם צריך להרגיל את עצמו לקבל טבע שני, טבע של התגברות על היצר הרע. כאשר הוא מתרגל להתגבר על היצר הרע, אז הוא יהיה צדיק. הטבע כמובן צריך להיכנות לאט לאט על ידי עבודת הבינוני. מה עבודתו? להפוך את טבע המלכות שבה על מנת לקבל, שתהיה על מנת להשפיע קניית כלים דור חוזר. ובכל זאת אנחנו צריכים לראות מה זה הצדיק הזה שאנחנו מדברים עליו. כי אם הצדיק זה תוצאה של להיות עובד השם, או צדיק זה תוצאה של להיות כבר טוב. כי אם הוא להיות עובד השם, אז עובד השם צריך תמיד לעבוד, והבינוני הוא העובד השם. ועוד צריך לבדוק האם עובד השם זה שם תואר או שם פעולה. כי אם זה שם תואר והוא כבר קנה את הכוח להיות עובד השם, אז אולי אפשר ככה כבר לקרוא לצדיק. אבל אם עובד השם זה שם פעולה, מה יש לצדיק לעבוד? הוא כבר תיקן לכאורה, ואין לו מלחמה עם יצרה. הוא לא חושב ולא שוקל, אולי הוא יעשה משהו שונה מאשר יצרתו. ובמושג הזה של עובד השם וצדיק, אנחנו רוצים לדון בפרק ט"ו, בתחילתו בכל אופן, ואת המושג עובד השם. ואומר כך בפרק ט"ו, ובזה יובן מה שכתוב, ושבתם, הוא ייתם בין צדיק לרשע. בין עובד אלוקים לאשר לא עבדו. שההפרש בין עובד אלוקים לצדיק הוא שהעובד הוא לשון עובד, עובד, שהוא באמצע עבודה, שהיא המלחמה עם היצר הרע, להתגבר עליו ולגרשו מהעיר הקטנה, דהיינו מגופו. אז אם אנחנו מדברים על הפעולה, של עובד השם, אז הפעולה היא שכשמגיע לאדם רצון, הרהור, מחשבה, דיבור, והגוף אומר לו, אולי כדאי
למשל, לדבר דברי רכילות, והמחשבה אומרת לו אולי לערער בעבודה זרה, והמעשה משית, הגוף מסית אותו לעשות פעולות לא ראויות, כמו גניבה וגזלה וכדומה, אבל הוא מתגבר על רצונות הגוף. כאשר עומד בנבדלות, יש לו גם תוקף, והוא מצליח ללכת כנגדו. אז הוא מתגבר עליו ומגרש אותו שלא יתלבש בעברי הגוף. כי יצר הרע, שהוא צד השמאלי של הלב, בא להתגבר על צד הימני. צד הימני מצליח לנצח אותו, ככה בינוני עובד. אז אם כך, עובד אלוקים צריך להיות בינוני ולא צדיק. ופה אומר לנו בפסוק, ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים ללא עובדו. משמע לפי ההקבלה בפסוק, שעובד אלוקים זה צדיק, ושלא עובד את אלוקים זה רשע. אבל לפי המובן של המושג עובד אלוקים, זה אחד שמתגבר על היצר הרע, ואת זה כבר אמרנו, שזה נקרא בינוני. שהוא, דהיינו, מה שהיצר, מה שאדם ינצח את היצר הרע, באמת עבודה ועמל גדול להילחם בו תמיד, והיינו הבינוני. דהיינו, שלמדנו עד כה, שהיא עבודת הבינוני. אבל הצדיק נקרא עבד השם בהשם בשם תואר. מה הוא מתכוון? אומר, יש פעולה ויש תואר. תואר של עבד השם זה מושג שהוא כבר הגיע אליו. אז התואר, למשל, חכם או מלך, הכוונה היא שכבר נעשה חכם, או נעשה מלך. יש אדם שלומד חוכמה, והוא נקרא תלמיד חכם, שיש לו שאלת חכם, שמבקש להגיע למדרגה הזאת. ויש אדם שכבר הגיע למדרגה הזאת. כך זה כבר עבד, וגמר לגמרי עבודת המלחמה יהיה עם הרע, עד כי וירשהו וילך לו, וליבו חלל בקרבו. דהיינו עשה עבודה, ניצח את יצר הרע. ועכשיו יצר הרע כבר לא יכול לעמוד בתוקפו כנגד יצר הטוב, כי המלחמה מבחינתו כבר הסתיימה, והוא גמר לנצח את יצר הרע. למשל, כדוגמה, אדם לא חושב בליבו, אולי עקה את חברי. בזה הוא כבר גמר את עבודתו, בזה הוא כבר צדיק. אין לו בזה מלחמה. יש לו אולי מלחמה לחשוב טוב על חברו כל היום. אין לו מחשבה, אולי אני אגנוב. הוא תמיד משלם על מה שהוא הולך לקנות במכולת. אבל לפעמים הוא עלול לחשוב, אולי כדאי לי לגנוב את דעתו של חברי, שיחשוב עליי כך, או יחשוב עליי אחרת. אבל אותו צדיק, שאנחנו קוראים לו עבד השם, זה שונה מעובד בהווה, זה עבד השם, שהוא עובד אותו כבר קבוע, כי הוא גמר את העבודה הזאת, של להרגיל את עצמו להיות עובד השם. קנה כבר טבע שני. ובבינוני יש גם כן שתי מדרגות. כמו שאמר בפסוק, ישבתם, הוריתם, בין צדיק לרשע. ויש עוד הבחנה, בתוך הבינוני
בין עובד השם ללא עובדו. זאת אומרת, בבינוני יש שתי מדרגות. לכאורה היינו יכולים לחשוב שמי שלא עובד את השם הוא נקרא רשע. והרי למדנו על בינוני שמעולם לא עשה דבר רשע. מעולם לא בגד, נאף, גנב, רצח, לא כיבד את הוריו, חד ושלום לא עבד עבודה זרה, לא חלל שבת, מעולם לא. אז מה זה לא עובדו? אז זה אומר, בבינוני יש שתי מדרגות, עובד אלוקים ואשר לא עבדו. ואף על פי כן, אינו רשע. אם כך, צריכים להסביר את המושג, אשר לא עבדו בצורה אחרת ממה שהיינו יכולים לחשוב. כי לא עבר הבינוני מימיו שום עבירה קלה. וגם קיים כל המצוות שאפשר לו לקיימה. ותלמוד תורה כנגד כולם. ולא פסיק פומי מגרסה, כמו שראינו בהווי. שזאת הגדרת הבינוני שלנו. אם כך, נשאל שוב את השם. מדוע נקרא ולא עבדו? עונה. אלא שאינו עושה שום מלחמה עם היצר. לנצחו על ידי אור השם המאיר על נפש האלוקית שבמוח. השליט על הלב כנזכר לאל. מפני שהנצרו עומד לנגדו כלל, לבטלו מתורתו ועבודתו, ואין צריך ללחום עמו כלל, כגון. הוא מתמיד בלימודו בטבעו מתולדתו, על זה תגבורת המראה השחורה. דהיינו, אין לו התלבטות, אם היום אני בא ללמוד או לא בא ללמוד. אין לו מחשבה, אולי היום אני לא אתפלל. תמיד מתפלל. יש לו כבר סוג של רגילות בעניין. הוא לא צריך לעשות מלחמה עם יצר הרע, כי זה הוא כבר קנה. אבל אם הוא קנה, למה הוא לא צדיק? רק הוא לא צריך את אור השם המאיר על הנפש האלוקית שבמוח, השליט על הלב. למה? כי היצר לא עומד כנגדו לבטל אותו מתורתו. וכן, אין לו מלחמה מתאוות נשים. למה? לא נמצא בסביבה הזאת. מצונן מטבעו לגמרי. נאמר, נהיה זקן כבר. מצד הלב. וכן בשאר תענוגי העולם הזה. כבר לא כל כך אכפת לו, יוכל אוכל כזה, יוכל אוכל אחר. הוא מחוסר הרגש שנה בטבעו. לכן, אין צריך להתבונן כל כך בגדלות השם, שעל ידי זה יוכל להתגבר על היצר הרע. כי אמרנו בבינוני שכשיצר הרע תוקפו והוא נמצא במצב של עובד השם, אז הוא צריך לחפש איזושהי תחבולה חזקה. אמרנו שאחד התחבולות ידבר על ליבו, שלא רוצה להיות כל כך רחוק מהשם, ומגדיל את השם בליבו, ומתור גדלות השם יכול לנצח את היצר הרע. ולכן אומר, במצב הזה שטבעו כבר מצונן מהרגש שנה, לא צריך להתבונן כל כך בגדלות השם, לא מבינתו רוח, דעת ויראת השם במוחו. להישמר שלא לעבוד על מצוות, לא תעשה. ואהבת השם בליבו, לדובקה בו, בקיום המצוות. ותלמוד תורה כנגד כולם. אלא
במה הוא בכל זאת יקרא בינוני? אלא די לו באהבה מסותרת אשר בלב כללות ישראל, שנקראו אוהבי שמו. יש לו טבע כזה, הוא נולד לעם ישראל. יש בו דברים שהוא כבר רכש, שהוא לא צריך לעבוד עליהם. זה מסותר בליבו מעין אהבה טבעית, מעין מצפון פנימי שמכוון אותו. שנקראו, ולכן אינו נקרא עובד כלל. למה? לכאורה, כי הוא לא מרגיש את העבודה. הוא כמו שעובד רק בתת מודע. ותמיד מכניע את הלב בתת המודע. ולכן נחשב כלא עובד השם. כי אהבה זו המסותרת אינה פעולתו ועבודתו כלל, אלא היא ירושתנו מאבותינו לכלל ישראל, כמו שהתבהר לכמובן. החלק השני של פרק תתווה נלמד מחר בלי נדר. אבל מה למדנו עד כה? הוא בא להסביר לנו בתוך מדרגת הבינוני מה ההבדל בין עובד השם ללא עובדו. וגם בין מי הוא נקרא עבד השם לעובד השם. עבד השם זה אותו צדיק שכבר קנה את התואר הזה. ועל זה הוא נצטרך לדבר. מי הוא אותו צדיק? האם הוא גמר כבר את עבודתו? ואם הוא גמר את עבודתו ואין לו בכלל יצרה, האם אין לו רצון לקבל בגלל זה? האם יצרה רע כבר נהיה כולו טוב, אם הוא מכיר בו כטוב? האם הוא לא צריך לעשות יותר תנועה של זיווג דעקה ורצון לקבל ולהפוך אותו כל פעם על מנת להשפיע? כי אם כן, אז הוא כל זמן צריכה ההשתלקות הזאת להתגבר בו. ואם היא לא מתגברת בו, אז במה הוא נקרא עבד השם? ואומר שהוא כבר קנה את התואר של עבד השם, הצדיק. אבל עובד, זה בעובד. ועל זה ניסינו לראות מה ההגדרה באותו בינוני, שבבינוני יש עובד אלוקים לאשר לא עבדו. ודאם הסביר לנו שעובד השם קל להבין שבא יצר הרע והוא מצליח להתגבר עליו. אבל ולא עבדו, אומר הוא לא צריך כל כך תגבורת מהמוחין ומאהבת השם הגדולה ומגדלות השם כדי לנצח, כי לא מגולה לו כל כך אותו רע, כי זה כבר כמו תמון בתוכו ההתגברות על הרע, והוא רגיל בו כבר, לא ברע, בטוב שהוא מתגבר עליו. ואת זה נצטרך להמשיך לדון בהמשך הפרק כדי לבסס טוב יותר את המושג לא עובדו, שעוד לא גמרנו לברר אותו, ונברר אותו בהמשך הפרק. בין עובד אלוקים לבין עבד השם. כי פה אלוקים אני מבין שזה מצד צד הדין. הוא אומר שעבד השם זה שם תואר. ועובד השם זה אחד שעובד כדי להגיע לתואר הזה. אז שניהם זה עובד השם, כי פה אני רואה שהוא משתמש במילה אלוקים. זה צד כאילו... הוא לא הבדיל בין השם לאלוקים פה. זה רק שם של תואר, עובד ו... כן. אפשר להסביר מה ההבדל בין צדיק וטוב לו לבין עובד השם. לא הצלחתי להבין הבדל. כי גם זה בתת מודע פוגש תרע. אמרתי שזה עדיין לא מבורר לנו מספיק. מה שאומר פה במושג צדיק. כי לכאורה... צדיק כבר גמר את עבודתו, ואם אין לו שום יצרה, איך יעשה זיווג דעקה? האם הוא נהיה הבורא? מה, הכל טוב אצלו? והרי תמיד, לכאורה, אנחנו נצטרך להיות בינונים. רק השאלה היא, האם, כנראה שזאת תהיה ההבחנה, האם הצדיק
או האם הרצון לקבל שיש בנפש האדם, צד הבריאה שבו, הוא בא על דרך של לבושים רעים, או שיכולים להיות דרך לבושים טובים, אבל זה רק לעצמו. האם הוא רואה בזה כחומר גלם, או שזה כבר הפך להיות משהו שאני צריך להתגבר עליו כמוצר. אז למשל, ברור לו לגמרי שאם יש לו סקרנות, הוא לא ילך ללמוד עכשיו דברים שלא מתאימים לעבודת השם. ולא ילך לרחל, ולא ילך לדבר דברים בטלים. בינוני צריך להתגבר על זה, כי זה עולה לו. אולי אני כן אעשה. אבל הוא מתגבר תמיד. אצל צדיק זה לא מגיע אליו. מבחינה זאת צדיק הוא במדרגה יותר גבוהה מצד המטרה, אבל לא מצד העבודה. מצד העבודה בינוני הוא במדרגה יותר גבוהה, כי כל הזמן הוא צריך לעלות ניצצות ולתקן עוד ועוד. ועיקר העבודה שלנו פה, עד שנגיע לגמר תיקון, היא כל הזמן להיות בבחינת בינוני. טוב, אז עד כאן היום. תודה רבה.